arrêter, moi, comme je le perds, on t'arrête la sonne. Non, non. Hé, hey, regarde. Un armoire piercing. J'ai vu comme ça, j'ai vu ça. בתל, מה קורה? אני יכולה לבוא שתעשי לחברה פירס בפופיק? תרימי את החולצה שלך ואל תתחרמני מזה. אם זה נהיה בז' או ירוק, כזה, תדעי איך הורף, לכי לרופא.